דוד, עשיתם את זה בגדול. עשיתם את זה בצורה נפלאה. אנחנו תמיד, תמיד היינו על המפה, אבל אתם נשארתם אותנו על המפה היום בצורה כל כך מרשימה. אני חייב להגיד לך, עם ישראל עושה היום מדורות, אבל אתם, אתם שרפתם את המגרש במילאנו, ואנחנו כולנו גאים בכם. עשיתם עבודה נפלאה. אני אגיד לך, הבאתם לי הרבה מתח. עד ההערכה אני קססתי ציפורניים, כולל לתוך הדקה הראשונה, וכשזה התהפך בהדרגה, אני נשמתי לרווחה, וחיוך גדול מאוד התפשט על פניי, כפי שאני חושב שהתפשט על פניו פניהם של כל אזרחי ישראל. הבאתם הרבה גאווה. אתה יודע, אנחנו אומרים בצבא, קשה באימונים, קל בקרב. לכם היו כמה קשיים בדרך, אבל אתם עשיתם את זה. אני לא יודע אם בקלות בקרב, בסוף בקלות, אבל זה היה משחק נפלא. המון רוח קרב, רוח צוות ורוח ניצחון. והניצחון הזה, אנחנו גאים בו, כל, כל אזרחי ישראל, ואני בראשם. כך זה נראה, אבל דיויד, אני אגיד לך משהו. מילה אחת, תישאר. חבר'ה, פיני, אם אתה רוצה לנהל משא ומתן, יש לי משא ומתן בשבילך לנהל, לא פחות קשה. תודה והרבה ברכה, מברוק, ש... עשיתם את זה נהדר, כל טוב. שלום, שלום.